במיוחד בעת הזאת עלינו לגלות ערנות דמוקרטית מוגברת. ממשלת ישראל ביקשה להוציא את הייעוץ המשפטי מהעיסוק בתחום הגיוס. במילים אחרות, ממשלת ישראל ביקשה להרחיק את שומרי הסף מהאירוע. פעולה זו של הממשלה מהווה המשך של הרפורמה המשפטית. את הניסיון לנטרל את הבלמים על הכוח השלטוני שלא בדרך של חקיקה, ניתן לחנות רפורמה שקטה, הרפורמה הסמויה מן העין. רכיב אחר של הרפורמה השקטה הוא ניסיון לשנות את אופיו הממלכתי של השירות הציבורי. אין בישראל מערכת משטרית כוללת ומובנית של בלמים ואיזונים. הרבה מאוד תלוי בעמוד השדרה המקצועי של אנשי השירות הציבורי. פוליטיזציה של מערכות מקצועיות מרסקת את חובת הנאמנות הציבורית. היא משתקפת בין היתר במגמה הרעה של מעבר מתפיסה של עובדי ציבור כחווים בנאמנות ציבורית לציפייה לנאמנות אישית כלפי הדרג הממנה. המסר לעובדי הציבור ברור, כאשר תתקבל החלטה נגד הזרם יהיה לה מחיר במישור הציבורי ולפעמים גם במסלול הקידום. לנו עובדי הציבור אסור להירתע.